שלום, היום נלמד איך לתחזק ולשמן את ההליכון שנמצא ברשותכם. יש שתי אפשרויות לשימון. האפשרות הראשונה היא האפשרות בספרי, שאותו אנחנו קונים בחנויות ספורט או אצל טכנאים מורשים. חשוב לקחת סיליקון באיכות גבוהה, כי הוא זה שעושה לנו את העבודה. מרימים בעזרת משהו את הרצועה ומתיזים לבפנים כ-15 שניות. המטרה היא להגיע לאזור המרכזי שבו אנחנו הולכים עם הרגל, ושם יש את החיכוך הכי גדול. אותו דבר אנחנו צריכים לעשות גם מהצד השני. חשוב לשמן את ההליכון משתי צדדיו בצורה שווה, בשביל שהמכשיר אינו יאבד את האיזון. האופציה השנייה היא האופציה בשמן נוזלי, שהוא במקצת יותר טוב, גם הכמות היא מדודה. השימון מתבצע בצורה כזאת. ממלאים מזרק של 10 cc בצורה כזאת, מרימים את הרצועה ומכניסים את המזרק בצורה כזאת. אותו דבר אנחנו אמורים לעשות גם מהצד השני. לא לשכוח, אנחנו עושים את זה 1 ל-15 שעות עבודה של המכשיר או 1 לחודש. השמן, כמו כל חומר אחר, מתאדה עם הזמן ומאבד את היכולת שלו לתפקד. אחרי ששימנו את ההליכון, עלינו להפעיל אותו לפחות לרבע שעה על מנת לפזר את השמן שכרגע שמנו בין הקרש לרצועה. טיפ חשוב, אנחנו אף פעם לא מתחילים את ההליכה כשאנחנו עומדים על הרצועה עצמה, זה מעמיס על המנוע בעת ההתחלה. תמיד רצוי לעמוד עם הרגליים בצדדים, להפעיל את ההליכון, לתת לו כמה שניות לעבוד. זה גם למעשה ייתן לנו הבטחה שההליכון תקין ואין בו איזשהו קצר או איזשהו מטבע שנפל לכרטיס ויכול לבצר מצב שהוא יעיף אותנו מהמכשיר. כשראינו כמה שניות שהוא עובד, אנחנו עולים עליו ומוסיפים את המהירות לפי הצורך. אחרי ששימנו, אני חוזר לנושא של השימון. עלינו ללכת על כל משטח ההליכה בצורה כזאת. השמן מתפזר